מה המצב חברים? אני רוצה להזמין אתכם לוובינר מיוחד על בריפי, המערכת שהולכת להעלות לכם את ה-Lifetime Value של הלקוח, לגרום לכם לתת שירות הרבה יותר טוב ללקוחות שלכם ולהוביל את ענף השיווק והפרסום בצורה הכי טובה שיש, עם שקיפות, עם מקצועיות שיא, שבאמת יש פה בהירות ללקוח מה עושים עם השיווק והפרסום שלו, וזה זכותו המלאה. עכשיו בעצם בריפי, כמו שאתם רואים, המערכת שלנו מוכנה לשימוש, שאפשר לנהל פה את הפרויקטים, את הריטיינרים, אבל הסוד של בריפי הוא לא רק בשקיפות שהלקוח יכול להסתכל על הדשבורדים שלו, על הלוג פעילות שלו, על מה נעשה, לראות בעצם את כל השלבים, לקבל את כל הוודאות שאנשי השירות נותנים לו את השירות הטוב ביותר. אני ממש רק חושף לכם ממש בקצרה את הצ'אט ואת הדברים שאפשר להתכתב. יש פה פיצ'רים שיקחו את השירות שלכם כלפי מעלה ברמה הכי גבוהה שיש. כמה הדבר הזה הולך לשנות את איך שאתם עובדים, והשירות שלכם הולך להשתפר, והלקוחות הולכים להישאר איתכם הרבה יותר זמן, להיות עם הרבה יותר שביעות רצון, וככה בעצם מצליחים. אז אם אתם נותני שירותים בדיגיטל, בוני אתרים, קמפיינרים, בוני דפי נחיתה, מעצבים גרפיים, עריכת וידאו, מנהלות אדמיניסטרציה מרחוק, זה המערכת בשבילכם. תגיעו לוובינר, תבינו את הכל. הוובינר ב2 לדצמבר בשעה 7 בערב, אנחנו מחכים לכם, הולך להיות ממש ממש מרתק. תראו איך לעבוד עם המערכת, תוכלו לקבל גם הטבה ייחודית, ונחכה לכם בפנים. אני וליאור, הבעלים של בריפי, וגם דימה איתנו. הולך להיות כיף, מחכים לכם.